טוב, אנחנו הולכים עכשיו לראות את דולב פותח בקבוק יין. הלו. הלו. עם נעל. בוגה בוגה, בוגה בוגה. יש פה גם את אור ויעל. הבעיה שהוא, אני חושב שבהסבר בצרפתית לא פספסנו משהו חשוב. זה קיר גבס. זה עובד? לא, זה יעבוד. הוא לא עשה ככה, תעשה על העקב. תעשה על העקב. זה אחרי שראינו סרטון בצרפתית מסביר. הוא נתן מכה על העקב, הוא לא הכניס את הבקבוק לתוך הנהר. איך שהוא הכניס? מה, הוא עשה ככה? לא, תהפוך אליו. ככה? לא, הוא לא עשה את זה ככה. הוא בהתחלה נתן איזה 5 דקות. נתתי כאלה. אבל אתה נותן נורא חלש. ליד אחת דקה. לא נראה שזה עובד. עכשיו לקיר. עכשיו לקיר. צריך יין צרפתי. צריך נעל צרפתי. השאלה מה יישבר קודם, הקיר הבקבוק או דולב. דולב בקצה הסבלנות שלו, פחות או יותר. הבטן של כל. אני חושב שזה לא עמידה. אפילו לא מילימטר. כלום. טוב, נכשלנו. צריך מישהו שיודע צרפתית כנראה, בלי הסברים זה לא עובד.